חברים וחברות, ברוכים הבאים לאימון השבועי של נבחרת ישראל בעיצוב שיער. אז מסתבר שיש דבר כזה, תשכחו מאותם ימים שהייתם מגיעים לספר כדי לעשות תספורת פשוטה, ליישר קצת את הפוני או לגזור קצוות. היום משהו הרבה יותר גדול קורה מאחורי הקרה. לקראת אליפות העולם בעיצוב שיער שתתקיים באוקטובר במילאנו, נחתנו באקדמיה של מוטי רובין בתל אביב כדי להבין טוב יותר במה בדיוק מדובר. תחרות של OMC, Hair World, תחרות בינלאומית, שאליה מגיעים כ-65 מדינות מכל העולם. זה למעשה האולימפיאדה של מעצבי שיער, שבה הטובים הם המנצחים. מגיעים מעצבי שיער, מאפרים, בונות ציפורניים מכל העולם, ועבודות שמיוצגות בתחרות הן עבודות פשוט מדהימות. הבחירה של עבודה המנצחת היא נובעת מסגל השופטים. הסגל הזה מתכנס ועובר ושם את הנקודות הראויות לאותו מתמודד, ואותו בן אדם שהוביל בניקוד שלו הוא המנצח. עם 1,500 מתמודדים בכל העולם, אז צריך להיות ממש פרפקציוניסט ואומן ואימונים קשה מאוד ועבודה קשה מאוד, וכל זה כדי להביא את תדמית ישראל ברחבי העולם כמדינה של אופנה, של יופי, מדינה שתוססת, מתקדמת, ואנחנו פה כדי לייצג את ישראל בתחרויות העולם. פעם הספר היה למעשה אותו המעניק שירות, כן, שאליו היו מגיעים על מנת להסתפר ועל מנת לעשות את התספורות הקלאסיות הסטנדרטיות, כן, המקובלות בחברה. היום, כמו שהתקדמה הטכנולוגיה, גם התקדם הענף של היופי, וכמובן הקוסמטיקה היא השתנתה והביקוש הוא השתנה, והיום הספר שהפך להיות מצב שר, הוא צריך לתת את העצה לביקוש הזה. כל בן אדם שמעריך את המקצוע ורוצה להראות את מה שהוא יודע, צריך להשתתף בתחרויות. זה מרים את הרמה של מעצב השיער. זה מאוד חשוב. ומאוד חשוב למדינה שלנו להשתתף בתחרויות על מנת לקדם אותה. לא פעם, לא פעמיים, המדינה שלנו זכתה בתארים מובילים בתחרויות. אני חושב שזה גאווה בינלאומית וגאווה ישראלית ככה להגיע ופשוט לתת פייט רציני בזירה הבינלאומית.